מי היה שם? בצד הערבי האישיות הבולטת היה אדם שהכרתי אותו בפעם הראשונה, ובלי שום ספק מהרגע הראשון הוא היה האיש הבולט. זה חברנו מאום אל-פחם, מנהיג התנועה האסלאמית הצפונית. ראאד סלאח. עוד פעם? ראאד סלאח. ראאד... נו, לא רוצה... ראאד סלאח. סלאח, כן. אדם נהדר, התיידדנו איתו מהרגע הראשון טוטלית, רחל אהבה אותו ממש, הוא אהב את רחל, למרות שהוא לא יכול לתת לה יד. וישב הוא וראש עיריית טירה ומנהיג אחת מהבדואים וכו'. ותמיד היו 10-20 ערבים באוהל. ומהצד שלנו, רחל ואני, וכמה אנשים שמאליים, ותמיד היו 10 יהודים, 10 ערבים, וישבנו יום, וישנו בלילה באוהלים הקטנים, והיו גם כמה נשים, אז היה אוהל לנשים, ורחל ישנה שם, ואני ישנתי באוהל הגדול, והיינו יחד ממש 24 שעות, יום אחרי יום אחרי יום. עכשיו, ראאד הוא אדם יוצא מהכלל. 6 בבוקר הוא קם וניקה את השטח לבד. היו רואים אותו, גם האחרים היו יוצאים לעזור לו, אבל הוא לא ביקש מאף אחד, פשוט. הוא מנהיג, ממש טיפוס של מנהיג. אני מדבר על ראאד של אז, ראאד של היום זה לא בדיוק אותו דבר. ואנחנו טיכסנו, ראאד היה איש כלבבי גם מבחינה הזאת שתכננו הפגנות יוצאות דופן. נורא נמאס מההפגנות האלה, הקומוניסטיות בעיקר, שהולכים המון וצועקים, מנהיגים בשורה ראשונה, די דוחה. למרות שהייתי בכמה עשרות כאלה, או אולי מאות. אנחנו תכננו דברים לתפארת. עשינו הפגנה של כהני דת ליד האוהל. רבנים, כמרים ושייחים. עשינו הפגנה של ילדים, רק ילדים. וכתבנו להם צבעים וניירות והם ציירו איך הם מתארים לעצמם את הגולים בגבול הלבנון. ועשינו הפגנה על הגבול, ליד נהריה, שם, ושחררנו יונים כדי שיעופו לשם, אבל היונים לא שיתפו פעולה ועפו בכיוון ההפוך ולא עזר לנו כלום. עשינו כנס לפני האוהל, כנס של משפטנים משני העמים. כולם באו בגלימות עשינו כמה דברים מאוד יפים. והייתה הבנה באמצע, הוא אמר, הוא מוכרח לנסוע למכה, לחאג', נסע למכה, חזר, וכן הלאה. ישבנו שם יום ולילה, זה היה באמצע החורף, ינואר, עם שלג באוהלים. באמצע גם אני הייתי צריך. הייתה לי הזמנה לגרמניה לאיזה כנס חשוב. לא, שאני קיבלתי פרס איזשהו. והשארתי את רחל לבד.
רחל הייתה מלכת האוהלים, השייך מאוד אהב אותה. והיא נתנו לה אוהל לחוד. אחר כך, כשאני הייתי, גם לי נתנו להיכנס לאותו אוהל. היה לנו אוהל משפחתי כאילו.